לפני שנים רבות, כשהמחשבים הכריזו מלחמה, נוצרה ברית בין הדרקונים לבין האנשים הנבחרים. הקיסר החדש קלה את הדרקונים והתנכל לחבריהם בני האדם. בוקר טוב, וואווה. זה מה שהם. לא תוכלי לשנות את הגורל. אני אעשה את זה במקומה. זה הולך להיות מסוכן מאוד. חיכינו לך הרבה זמן. לי? אבל אני רק משרתת. את לא משרתת, פינג. רק המים האלה יכולים להעמיס קליפה של ביצה דרקון. והזמן שלו אוזל. את היחידה שיכולה לעזור לנו. אתם, להגן על עוד מעלתו. השאר, בואו איתי. אני לא שולטת בקשי שלי. לפעמים הדרך הנכונה מעריכה את המסע. למה אתה כל כך... דרקון? צאו לשם ויצרו את הדרקון. התקפה דרקון! כוח מטורף כל כך. מוכנים? זה הסוף. חיכיתי לרגע הזה. זו ההתחלה החדשה לחיים שלך. שומרת הדרקונים, בקרוב בקולנוע.